מבוא לגבולות. בסרטון זה נכיר מושג חשוב, הגבול. זהו בעצם הרעיון שכל החשבון האינפיניטסימלי מבוסס עליו. אבל למרות היותו כל כך חשוב, הוא למעשה רעיון מאוד מאוד פשוט. הבה נגדיר פונקציה פשוטה. נגדיר fx שווה במונה x מינוס 1 ובמכנה x מינוס 1. אתם עושים לומר, היי, יש לנו ביטוי זהה במונה ובמכנה. אם יש לנו משהו שמחולק בעצמו, זה הרי שווה ל-1. האם ניתן פשוט לכתוב f של x שווה 1? זה כמעט נכון. ההבדל בין x שווה 1 למה שכתוב לנו כאן, הוא שהביטוי הזה לא מוגדר כאשר x שווה 1. נחקור את הנושא. אם נתבונן ב-f של 1, מה קורה? במונה נקבל 1 פחות 1, כלומר 0, ובמכנה נקבל 1 פחות 1, שזה גם 0, 0. והרי כל ערך שמחולק ב-0, כולל 0 חלקי 0, איננו מוגדר. אז אנחנו יכולים לומר שמדובר באותו דבר כמו f של x שווה 1, אבל צריך להוסיף את האילוץ ש-x לא יכול להיות שווה ל-1. עכשיו, שני הביטויים שקולים. שניהם יהיו שווים ל-1 עבור כל ה-x'ים ששונים מ-1. הם לא מוגדרים עבור x שווה 1. הביטוי המקורי לא מוגדר שם, גם החדש לא מוגדר שם. אז איך נסרטט פונקציה כזו? בואו נסרטט. הנה ציר y שווה f של x שלנו. והנה ציר ה-x. בואו נגיד שכאן הנקודה x שווה 1, וכאן יהיה x שווה מינוס 1. בואו נסמן את y שווה 1. אפשר גם להוסיף את y שווה מינוס 1, אבל זה לא באמת חשוב בהקשר של הפונקציה שלנו. אז בואו נסרטט אותה. אז אנחנו נקבל עבור כל x שהוא לא 1, נקבל f של x שווה 1. זה ייראה כך, חוץ מאשר ב-x שווה 1. בנקודה הזו, f של x לא מוגדרת. אז נשאיר פה חור קטן, נצייר עיגול ריק, כדי לסמן שהפונקציה לא מוגדרת פה. אנחנו לא יודעים מה ערך הפונקציה ב-1. מעולם לא הגדרנו אותו. ההגדרה של הפונקציה לא אומרת לנו מה לעשות ב-1. היא במפורש לא מוגדרת שם. אז זו הפונקציה שלנו. אם תשאלו מהו f של 1, הייתם אומרים, בואו נחזור להגדרת הפונקציה. ב-x שווה 1, רגע, יש פה חור בפונקציה, היא לא מוגדרת. אז נכתוב את זה שוב. נכון, זה קצת חוזר על עצמו, אבל בואו נכתוב במפורש. f של 1 לא מוגדר. אבל מה אם היינו שואלים לאיזה ערך מתקרבת הפונקציה ב-x שווה 1? ועכשיו מתחיל לצוץ הרעיון של גבול. אז כש-x מתקרב משמאל יותר ויותר ל-1, או מימין יותר ויותר ל-1, לאן שואפת הפונקציה? כשמתקרבים לכאן, לעיגול הריק, לאן מתקרבת הפונקציה? מצד שמאל, ככל שנתקרב ל-1. כל עוד אנחנו לא בדיוק ב-x שווה 1, אז f של x שווה ל-1. וכמו כן, בצד ימין נקבל את אותה התנהגות. אז אפשר לומר, ואנחנו נלמד להשתמש ברעיון הזה ככל שנראה יותר ויותר דוגמאות, שהגבול, או באנגלית lim, קיצור של limit, כאשר x שואף ל-1, של הפונקציה f של x שווה ל, ככל שאנחנו מתקרבים, ואנחנו יכולים להתקרב בצורה שלא תיאמן לאין שיעור קרוב ל-1, והערך של הפונקציה שלנו הולך ומתקרב ל-1. למעשה, הוא בעצם 1 כל הזמן. אז במקרה כזה, אנחנו יכולים לומר שהגבול, כאשר x שואף ל-1, של f של x, הוא 1. הסימון אולי נראה קצת מורכב, אבל בעצם מה שאנחנו אומרים הוא, בואו נבדוק, לאן הפונקציה שואפת כש-x מתקרב ל-1. נתבונן בעוד דוגמה. הפעם נעסוק בעקומה כדי שנוכל להבין את הרעיון הכללי. נניח שיש לנו את הפונקציה f של x,
או שהפעם, בשביל הגיוון, נקרא לה G של X. ונניח ש-G של X ניתנת להגדרה כ-X בריבוע כש-X לא שווה ל-2, ונגיד שכש-X שווה ל-2, ערך הפונקציה הוא 1. אז שוב, יש לנו פונקציה מעניינת, שכפי שנראה היא לא לגמרי רציפה, יש לה אי רציפות. בואו נסרטט אותה. הנה ציר ה-Y, וזה ציר ה-X כאן. נגיד שפה זה X שווה 1, כאן X שווה 2, כאן מינוס 1, כאן מינוס 2. אז בכל מקום פרט ל-X שווה 2, ערך הפונקציה הוא X בריבוע. נסרטט את זה. זה מתחיל להיראות כפרבולה, זה משהו כזה. טוב, נסרטט גרסה טובה יותר של הפרבולה, אז זה יראה משהו כזה. טוב, לא הפרבולה הכי יפה בתולדות סרטוט הפרבולות, אבל זה ייתן לנו את התמונה הכללית של איך נראית פרבולה. היא צריכה להיות סימטרית. בואו נסרטט מחדש, זה יצא קצת מכוער. עכשיו זה נראה יותר טוב. אוקיי, הנה, בסדר. עכשיו זהו הגרף של x בריבוע, אבל זה לא שווה ל-x בריבוע כש-x שווה ל-2. אז שוב, כש-x שווה ל-2 צריכה להיות לנו אי רציפות קטנה. אז נסרטט חור בדיוק שם, כי כש-x שווה ל-2, ערך הפונקציה שווה ל-1. לא נסרטט את הצירים באותו קנה מידה, על הגרף של g של x שווה x בריבוע זה יהיה 4, זה יהיה 2, ופה יהיה 1 ופה 3. אז ב-x שווה 2, ערך הפונקציה שלנו הוא 1. זו פונקציה קצת מוזרה, אבל אנחנו הגדרנו אותה כך, ומותר לנו להגדיר פונקציה איך שרק נרצה. אם כך, שימו לב, קיבלנו את אותו גרף כמו עבור g של x שווה x בריבוע, אלא שכשמגיעים ל-2 יש לנו חור, כי ב-x שווה 2 אנחנו לא משתמשים ב-g של x שווה x בריבוע, שם אנחנו משתמשים ב-g של x שווה 1. זאת אומרת שבדיוק ב-2 ערך הפונקציה צונח ל-1 ומיד ממשיך לאורך העקומה x בריבוע. עכשיו עולות כמה שאלות. קודם כל, נסתכל על הערך g של 2. נחזור להגדרה. בסדר, אז כש-x שווה ל-2, אנחנו נמצאים במצב הזה, וההגדרה אומרת שנקבל את הערך 1. עכשיו נשאל שאלה יותר מעניינת. מהו הגבול כאשר x שואף ל-2 של g של x? שוב, הסימון נראה מסורבל, אבל השאלה היא בעצם די פשוטה. השאלה היא, כאשר x שואף ל-2, כלומר, כאשר x מתקרב יותר ויותר, וזאת לא הגדרה מדויקת, את זה נעשה בשיעורים הבאים, כש-x שואף ל-2, לאן שואפת הפונקציה? אז אם נגיע ל-1.9, ואז 1.999, ואז 1.999999, ואז 1.999999, לאן g של x שואפת? אם היינו מתקרבים מהכיוון החיובי, למשל נלך ל-2.1, מהו הערך g של 2.1, ומהו g של 2.01, ו-g של 2.001. לאן זה שואף כשאנחנו מתקרבים יותר ויותר? ניתן לראות זאת ויזואלית על הגרף. ככל ש-g מתקרבת ל-2, אם אנחנו עוקבים אחרי ההתקדמות לאורך הגרף, רואים שאנחנו מתקרבים לערך 4, למרות שזהו לא המקום שלו הפונקציה מגיעה. היא צונחת ל-1. הגבול של g של x, כאשר x שואף ל-2, הוא 4. אפשר גם להדגים זאת בעזרת מחשבון. הנה, נדגים לכם, כי זה יהיה מעניין לראות. אז נוציא רגע מחשבון. הנה המחשבון האמין. ואז נוכל לראות באופן מספרי, נזיז ימינה, לאן שואף הגרף כאשר אנחנו מתקרבים ל-x שווה 2.
ננסה לדוגמה להציב 1.9. עבור 1.9 נשתמש בשורה העליונה של הגדרת הפונקציה. כלומר נציב 1.9 בריבוע, נקבל 3.61. עכשיו מה אם נתקרב אפילו יותר ל-2? ניקח את 1.99, שוב נעלה בריבוע, ונקבל 3.9601. מה אם ניקח את 1.999 בריבוע? מתקבל 3.996. שימו לב שאנחנו מתקרבים יותר ויותר אל ערך הגבול. אם נתקרב ממש עם 1.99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 
הזה פשוט עיגל למעלה, והמספר שבאמת קיבלנו הוא מאוד מאוד קרוב ל-4. אפשר לעשות את אותו הדבר גם מהכיוון החיובי. זה צריך לצאת אותו ערך, אם אנחנו מתקרבים לשם מלמטה, עם ערכים משמאל לנקודה, או אם מתקרבים עם מספרים מעל הנקודה, מימין. אז אם נציב 2.1 בריבוע, נקבל 4.4, נקפוץ כמה צעדים קדימה, ניקח את 2.0001 בריבוע, שזה כבר הרבה יותר קרוב ל-2, ואנחנו מתקרבים הרבה יותר ל-4. לכן ככל שאנחנו מתקרבים ל-2, כך נראה שאנחנו מתקרבים הרבה יותר ל-4. זאת הייתה דרך מספרית להשתכנע שהגבול, ככל ש-x מתקרב ל-2 משני הכיוונים של g של x, אפילו שבדיוק ב-2 ערך הפונקציה הוא 1, כי היא לא רציפה, הגבול, כשאנחנו מתקרבים ל-2, הוא בדיוק 4.